יהודי שהולך היום למשפט, במשפט מורידים את היהודי ומערימים את הגוי. תראו, כל משפט של בית המשפט העליון, בית הדין הגבוה לצדק, שמרוב שהצדק שם גבוה, אף אחד לא רואה אותו, הוא גבוה, הצדק, it's a far away, הוא רחוק. אתה לא תראה את זה, אתה צריך עיניים מיוחדות לראות את זה. עיניים של זיקית. ואמרתי לכם פעם, כל משפט שתראו שיש משפט בבית המשפט העליון, אם יש שם יהודי וגוי אחד נגד השני, תמיד הגוי ינצח, לא משנה איזה גוי זה. אינדיאני, ישמעאלי, נוצרי, תמיד הגוי ינצח. לא יעזור לאף אחד שום דבר. וזה חרדי, בטוח מפסיד, לא משנה מי מולו. גם מול עכבר, הוא עכבר ינצח. מיקי, מה הוא עושה ינצח? אתה יודע למה? אתה חרדי. אמרתי לכם פעם, היה לי חבר, עשה איזה, לא עשה כלום. הוא מספר לי, בן אדם מאוד ישר, אברך כולל. הוא אומר לי, תשמע, לא עשיתי כלום. השוטר אומר לי, אני אומר לו, תשמע, לא עשיתי כלום. אומר לו, אדוני, זה דוח, יש לך מאחורה בקשה להישפט, אתה רוצה להישפט בבקשה. הוא אומר, אתה יודע מה, אני אלך למשפט, הוא לא הולך. הוא הלך לרב גרנימן, עליו השלום. בבני ברק, הוא אמר לו, הרב, מה הרב? אומר, כך וכך היה, הרב, לא עשיתי כלום. אני רוצה ללכת להישפט. אומר לו, הרב, תשלם, תשלם. אומר לו, למה לשלם? לא עשיתי כלום. אומר לו, כי בבית המשפט מה שהפה שלך יעשה, הזקן שלך יקלקל. איך שרואים אותך עם זקן, אתה כבר אשם. דתי! אשם. במה אני אשם? אשם! איך אתה דתי? טוב! מה אתה רוצה? תראו את הבחירות, את בושה, אני אומר לכם, אני לא יודע איך אנשים לא מתביישים. אנחנו, בתור בני אדם, לא מתביישים. אתה, תקרא לעצמך חילוני, איך תקרא לעצמך, איך מבזים קהל גדול ושלם, שמונה מאות אלפים של אנשים. כל הבסיס של הבחירות עליהם, שלהם זה נגד חרדים. תראו, אין להם שום מצע, תעקבו אחריהם. אין להם מה להציע, כל זה, אנחנו עם חרדים, אנחנו חרדים, אנחנו ניתן להם רובים, אנחנו ניתן להם שיזיפים, אנחנו ניתן להם אגזים. תעזוב אותם, מה יש לכם להציע? תכלס לעם, מה אתה בבית המחים הדתיים? מה הם כל כך מעניינים אותך?